Evet, ol. Bir daha ya. יש? שלוש, שתיים, אחד. אנחנו אחרונים. איפה הלכתי? אוי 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 אוי, הגעתי פה. גיא, זוז! יפה מאוד! תשמע אחי, אתה יודע לשלוט את זה? די! אחד! יואו, מה יאללה? יואו, מה יאללה? אל תרוק את הפילטר, אתה מסיים, אני אשים את זה. וואלה גיא, הטכנו לוקחת את הטיילות שלך בקלות ביציבות. לא, אני מקריא את אני לא ביציבות, אחי, אין דברים כאלה. לא, זה משתנה אחי. לא, שתיים אחי. לא, אתה יודע, זה גם תגל אחי, איזה יופי, לא, שתיים קטלניות אחי. לא, כי אני קולטתי מה היא עומד. וואו טוב, זה היה דם מוות. אתה שובר אותו. בדיוק. אה, ראית? זה נס אחי.
רוח. ביי. Zaro? יפה מאוד, היה טוב. זה מי זה שם? תראה איך היא זורקת. אם הוא לא היה באמצע, הופ הופ, אחי, לא רוצה לזוז, אתה לא יודע מה יש לו. תראה איך היא זורקת, אני לא יודע מה לעשות. לאט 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 לאט, אתה יכול לעשות תאונה? אחד אני ואתה גיא אחי אלופי העולם. אני גם שלוש, שתיים, אחד. וואו, איזה יפה.
יפה מאוד. גל, אני מנסה להדביק אותך בכל הכוח. לא לוחץ. לא, זה היה טוב, אבל החזרת לי, החזרתי לך יותר נכון. אחד. גם אני הסתובבתי, ראית? האצבע. אני מפסיק.